טוב, אז אחרי שאני סיימתי לסרוק 15 יחידות, הגיע שלב החיבור. אני הולכת לחבר שורות עם השורות שעליהן, ואחר כך טורים עם הטורים שלצידם. נתחיל עם סליפ נוט. וניקח את הריבוע הימני הקיצוני בשורה הראשונה ובשורה השנייה, ואני מניחה אותם צד שמאל לצד שמאל. זאת אומרת שאם אני פותחת, זה הצדדים היפים. ועכשיו אני אכניס את המסרגה תחת רווח עיני השרשרת ותחת רווח עיני השרשרת בריבוע שממול, ונסרוג חצי עמוד. אז יש לנו ברווח חצי עמוד אחד. הוא נקרא גם חצי עמוד עומד, כי התחלנו לסרוג אותו עם סליפ נוט, והוא נראה מלכתחילה כחצי עמוד בלי עין השרשרת. ועכשיו, על כל אחד מחצי העמודים שעל הצלע, אנחנו נסרוג חצי עמוד בודד. פה, וגם בחצי העמוד שממול. זה היה חצי עמוד ראשון. שני, שלישי, רביעי, ואני כל פעם מקפידה להסתכל גם בצד השני, לראות שאני לא מפספסת, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, ותשיעי. אז מה שיש לי עכשיו זה את חצי העמוד העומד שסרקתי ברווח עיני השרשרת, ועוד 9 חצי העמודים על הצלע. סך הכל 10 חצי העמודים בסך הכל. עכשיו אני אוסיף גם בפינה הנגדית לפינה הזו חצי עמוד שייכנס שוב תחת רווח עיני השרשרת. בסך הכל יש לי 11 חצי עמודים. אני אפתח לרגע. זה היה חיבור שני הריבועים הימניים בשורה ראשונה ושנייה. נמשיך עם שני הריבועים הללו. אותו סיפור, אני מחזיקה את שניהם. צד שמאל על צד שמאל, ומכאן ממשיכה המשך ישיר, הולכת לפה לרווח עיני שרשרת ולרווח עיני שרשרת, וסורגת חצי עמוד. צריך להקפיד שחצי עמוד הזה יסרג בצמידות לכאן, לריבועים הקודמים. ושוב חצי עמוד למול חצי עמוד. היה לנו ראשון בפינה, עכשיו צריכים להיות לנו עוד 9 לצלע. זה היה ראשון מתוך 9. שני. שלישי. רביעי. חמישי. שישי. שביעי, שמיני ותשיעי. אז היו לנו 9 על הצלע, 1 בפינה, סך הכל 10, ועכשיו אני מוסיפה את ה-11 לרווח של עיני השרשרת. ונעצור לרגע. כעת יש לנו 4 ריבועים מחוברים, 2 הריבועים בכל שורה ראשונה ושנייה. באותה דרך אנחנו ממשיכים הלאה. אני אתחיל לחבר את הריבועים האלה איתכם, וכל אחד מאיתנו ימשיך בנפרד. שוב, אני לוקחת את 2 הריבועים הבאים, צד שמאל לצד שמאל, מתקרבת מאוד,
ונכנסת תחת רווח. אין השרשרת, למול רווח אין השרשרת, שוב, מקרב את הכל ביחד, וחצי עמוד. וגם פה יהיה לנו חצי עמוד, 9 חצאי עמודים לאורך הצלעות, ועוד חצי עמוד, סך הכל 11. ככה אנחנו נמשיך ונחבר את כל השורה הראשונה לשנייה, ונתראה בסיומה. סיימתי לחבר את שתי השורות, ועכשיו אני אסרוג עוד אין שרשרת אחת, ואגזור ואשאיר משהו כמו 10 סנטימטרים, ואשלוף מתוך התפר. את החלק הזה אנחנו נחביא בצד השמאלי של העבודה. ועכשיו אנחנו נחבר את השורה השנייה לשורה השלישית. ממש באותו האופן. נתחיל שוב עם סליפ נוט. וניקח ריבוע את הצד השמאלי שלו מול ריבוע ושוב את הצד השמאלי שלו. מניחה אחד על השני. ועכשיו מתחת לרווח אין שרשרת ומתחת לרווח אין השרשרת נסרוג חצי עמוד בודד. על הצלע יהיו לנו 9 חצאי עמודים מחברים. כל תפר מול התפר שמולו. חצי עמוד מול חצי עמוד. 1, 2, 3. וכל אחד מאיתנו שוב ימשיך בנפרד עד שנסיים את חיבור השורה השנייה לשורה השלישית. ועכשיו סיימתי לחבר גם את השורה השנייה לשלישית. אני אסרוג עוד אין שרשרת אחת, נגזור ונשלוף מהתפר. גם את החוט הזה נחביא אחר כך בצד השמאלי. עכשיו נותר לנו לחבר ביריעה הזו את התורים. אני הופכת כדי שיהיה לי יותר נוח ומתחילה לעבוד כמעט באותו האופן כמו קודם. מחברת קודם כל רווח מול רווח. סורגת את כל 9 חצאי עמודים ביחד ומראה לכם מה אנחנו עושים כשאנחנו צריכים לעבור על גבי חיבורים שכבר נעשו. נתחיל שוב עם סליפ נוט. ואני מחזיקה ריבוע מול ריבוע ומחפשת את הפינה שלו. את הרווח אין שרשרת, עיני שרשרת למול הרווח עיני שרשרת וחצי עמוד. ועכשיו חצי עמוד על כל אחד מתשעת התפרים הבאים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ככל שאני מתקדמת למקום החיבור זה קצת יותר קשה אבל מסתדרים. 8 ו-9. ועכשיו אני בכוח מוצאת את מקום החיבור של עיני השרשרת ונכנסת גם פה לרווח הזה. זאת אומרת, היה לי רווח כאן של עיני שרשרת שבו סרקתי חצי עמוד כמו בחיבור השורות, סרקתי 9 חצאי עמודים על שתי צלעות הריבועים, הגעתי שוב לרווח ופה אני צריכה קצת לפלס את דרכי כי כבר סרקתי פה בשורות, אבל אני מוצאת את הרווח של עיני השרשרת וגם שם סורגת חצי עמוד. אז סך הכל מצד לצד יש לי 11 חצי עמודים בדיוק כמו שהיה לי בחיבור לשורות. אבל עכשיו הגעתי לחיבור שכבר יצרתי לשורת חצי העמודים האלה. כדי לחלוף מעליה
אני אסרוג את אין שרשרת אחת, וזה הכל. ועכשיו, אני מחפשת קודם כל את רווח אין שרשרת. נכנסת רווח מול רווח, וסורגת שם חצי עמוד. ועכשיו, 9 חצי עמודים אחד מול השני, על צלע הריבוע. אחד, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ועוד פעם התשיעי כבר יותר קשה קצת, אבל נמצא אותו. 9. ועכשיו אני צריכה למצוא את הרווח של עיני השרשרת, אחד מול השני, וגם שם חצי עמוד. אין שרשרת כדי לדלג על החיבור של השורות. ושוב אני מחפשת את הרווח של עיני השרשרת. זה היה חצי העמוד הראשון של שני הריבועים הללו. 9 חצי עמודים. לאורך צלעות הריבוע, 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8 ו-9. אז יש לי עד עכשיו 10. את חצי העמוד שהיה ברווח עיני השרשרת, 9 חצי עמודים על הצלע, וחצי עמוד 11 ייכנס לרווח עין השרשרת. ושוב נחתום בעין שרשרת לביטחון, נגזור ונשלוף מהתפר. וכך חיברנו טור ראשון. נחבר באותו האופן את כל שאר הטורים, בכל פעם אנחנו נקפל את העבודה בצורה כזו. נתחיל ברווחים הקיצוניים של שני הריבועים שמחברים. פה יהיה חצי עמוד אחד, 9 חצי עמודים על הצלע, ושוב, תחת עיני השרשרת, חצי עמוד. אין שרשרת כדי לקפוץ ולדלג מעל החיבור של השורות, וחוזר חלילה. נתראה כשנסיים, נחבר את כל הטורים האלה. אז אחרי שסיימתי לחבר את ריבועי הגרני שלי, אני אסרוק סביבם מסגרת, סיבוב אחד שיחיל חצי העמודים. בכל תפר אני אסרוג חצי עמוד אחד, בכל פינה 3 חצי עמודים, ובחיבורים מהשורות ומהטורים אני אסרוג תמיד לתפר האחרון. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז בפינה אנחנו נסרוק חצי עמוד אחד. בפינה זה אומר ברווח של עיני השרשרת. אפשר כמובן להחביא את החוט תוך כדי, אני לא אחביא אותו כדי שהדברים יהיו ברורים והוא לא יזדנב לנו ככה באמצע עבודה. עכשיו, מכיוון שאנחנו יוצרים כאן עומס של 3 חצי עמודים בסופו של דבר, אני לא אסרוק על התפר הראשון. אני עוברת מיד לתפר השני, על הצלע של הריבוע, וסורקת חצי עמוד ראשון. והבא בתור שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי ושמיני. בעיקרון היו לנו 9
ריבועים על הצלע בלי הפינות, סך הכל עם הפינות זה 11 חצי עמודים, מכיוון שסרקתי לפינה שוב חצי עמוד אחד ואחר כך הצטרפו עוד שניים וייווצר פה עומס, ויתרתי על חצי העמוד הראשון ולכן אין לי 9 חצי עמודים אלא רק 8 על הצלע של הריבוע. ועכשיו אני אסרוק חצי עמוד לרווח של עיני השרשרת, ועל גבי החיבור של הטור הזה אני אכנס לתפר האחרון ונסרוג חצי עמוד. ושוב, הצד הנגדי, כמו שעשינו בצד הזה, חצי עמוד לתוך רווח עיני השרשרת. וכאן כבר לא נוצר לי עומס כמו שהיה בפינה, אז כאן לכל אחד מחצי העמודים אני אסרוג חצי עמוד. אז זה ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, ותשיעי. ושוב הגעתי לרווח עיני שרשרת, חצי עמוד בודד בפנים. ושוב הגעתי לשורה מחברת, לתפר האחרון, נסרוק חצי עמוד. ושוב רווח, וככה סיום השורה הזו, ואנחנו נתראה בסיומה כדי לראות מה אנחנו עושים בפינה. הגעתי לחצי עמוד לפני האחרון. כמו שעשיתי בפינה הזו, שדילגתי בעצם על חצי העמוד הראשון על גבי הצלע, גם פה אני לא אסרוג על גבי חצי העמוד הקיצוני. זאת אומרת, אני מדלגת על חצי עמוד אחד, וכאן בפינה שלושה חצי העמודים. אחד, שניים, השלישי כבר לגמרי מסובב אותי לכיוון הזה. וגם פה, לחצי עמוד הראשון אני לא אסרוג, אני הולכת לאבא אחרה, ואני ממשיכה בדיוק באותו האופן כמו שסרקתי קודם. זאת אומרת שלכל חצי עמוד אני סורגת חצי עמוד, למעט הראשון שעליו דילגתי בקצה, ותכף נראה כשנגיע לרווח, אני נכנסת פנימה, לתפר האחרון של חיבור השורה חצי עמוד, ושוב לרווח, וכך עד שנגיע לקצה שם מסתובב שוב ביחד. סיימתי לסרוג עד חצי עמוד לפני הסוף, וכמו שעשיתי בקצה פה, גם כאן אני אדלג על חצי עמוד האחרון, ושלושה חצי עמודים לרווח עיני השרשרת. השלישי כבר מסובב אותי לצד השני. ואותו סיפור, מדלגת על חצי עמוד אחד, מתחילה פה, וחצי העמודים עד רווח עיני השרשרת, ששם אנחנו נסרוג חצי עמוד אחד, תכף נגיע לשם. רווח, חצי העמוד האחרון הפעם בטור, בשורת הטור, חצי עמוד ברווח, וכך עד שנגיע לסיום החלק הזה. בקצה השורה שוב נדלג על חצי עמוד אחרון ושלושה חצי העמודים לרווח עיני השרשרת. שניים, השלישי כבר מסובב אותנו בצורה כזו. ושוב נדלג על חצי עמוד אחד ונמשיך באותו האופן עד סיום השורה, שם נראה איך אנחנו מסיימים את כל הסיבוב הזה. הגעתי לחצי עמוד לפני האחרון, אני מדלגת עליו, ולפינה שבה כבר סרגנו חצי עמוד ראשון, חצי עמוד עומד,
אני אסרוג פנימה עוד שני חצי עמודים, אחד ושניים, ואני אסגור בעין שטוחה לחצי העמוד הראשון. ועכשיו אנחנו נוסיף עוד שבע שורות שיסרגו במעלה העבודה. אז מה שאנחנו נעשה זה בכל שורה נסרוג אין שרשרת אחת, ואנחנו נסרוג רק בשורה הראשונה לבק לופ, לעין האחורית, חצי עמוד לכל תפר. נתראה בסיום השורה ונראה איך אנחנו ממשיכים. בעצם יהיו לנו חצי העמודים החל מהתפר האחרון בפינה הימנית, שפה אנחנו משתמשים בעצם רק בחצי עמוד אחד מתוך השלישייה לפינה, וכאן אנחנו נשתמש בשני תפרים מהפינה, גם בראשון וגם בשני. ומכאן ואילך עוד שש שורות של אין שרשרת, להתהפך, וחצי עמוד לכל תפר החל מהתפר הראשון, כשאנחנו עושים את זה תחת שתי הלולאות, הקדמית והאחורית. ונתראה בסיום כדי לראות איך אנחנו ממשיכים לחבר את שתי הלולאות.